שלום וברכה. אנחנו ממשיכים בלימוד שלנו של הלמד תת מלאכות. הגענו למלאכת מאמר, המלאכה הרביעית. מאמר זה לאסוף את כל דבר שקצרנו לפני זה. אחרי שהולכים בשדה וקוצרים את החיטה, באים אחרי זה ואוספים אותם ביחד, עושים מאמר. יש איסור מן התורה לאסוף כל מיני פירות שנפלו מהעצים, אפילו אם נפלו לפני שבת. גם החרובים שנפלו בגן ציבורי, אסור בשבת לאסוף אותם ביחד, אפילו אם אני יודע שנפלו מלפני שבת. מה קורה אם בבית נפלו התפוזים והתפזרו על הרצפה? האם יש בעיה לאסוף אותם? אז בזה באמת אין מאמר. יש כלל, אין מאמר אחרי מאמר. באמת התפוזים כבר אספו אותם פעם בשדה, ומכרו אותם בחנות, ומה שהתפרזו עוד פעם לא מחזיר לנו לייסוד דורייתא של מאמר. אבל חז"ל אמרו שאם זה קורה בחוץ, בתוך הגינה או בחצר, אז זה הרבה טרחה ללכת לשם ולשם, התפרזו, לאסוף אותם ביחד, זה הרבה טרחה, זה לא ברוח של שבת, וזה אפילו נראה קצת כמו מאמר, הרי זה נראה כאילו אני אוסף תפוזים ממקום גידולם. ולכן לפחות דרבנן יש הגבלות ואיסור לאסוף את כל התפוזים שהתפרזו בתוך החצר. אבל אם זה קרה בבית, באמת זה לא נראה כמאמר, זה רחוק, זה בפנים, אז אין בעיה לאסוף אותם ביחד, לשים אותם בתוך איזה כלי, לשים על השולחן, שהבית יהיה מסודר ונקי ומוכן לכבוד שבת קודש. שיהיה לכולם שבת שלום.